מה עושה את הסאש? ומה עושים גם ביום שישי? לא ספרסומות. בשלב זה וחצי אתה צריך רבע אתה צריך מראים דברים רציניים. לא, עכשיו זה שלב זה וחצי 4:30 אנחנו יוצאים מה? באיזה שאתה מסיים? זה לא מתאים. אני אדאג שמישהו יעשה את ההצעה. אדאג שמישהו תהיה מלווה. קטק שלי. לי אפשר לשבת עד החלון. לא, זה לא נכון. כן. רוח החלון. אני לא הולכת לישון. אני רוצה לראות אם יש את זה. כל הזמן שנגיע בכלל. לא, אי אפשר לראות. רק אם אתה שימי מצלמה, תראה. אני לא רוצה להביא אותך, אבל אני גם הרגשתי לא לבד. בחדר שלי. גם לא לבד. כאילו, אני אמרתי לעצמי, כאילו, רוח, אני אראה אותה. היי רוח. ליאן, איפה שליאן גרה? כן. אתה רוצה כל פעם ממש רב. בי"א. התיק שלי. אולי את השאלה. מה הוא חלק בהם וזה? הוא חתיך? קיבלתי גם את התיק הזה. קיבלתי את כולם. עכשיו חברה שלי רוצה להראות לכם מה היא כאן. זה מה שחברה שלי כאן. טוב? אותו דבר שנייה.